טוב, מה זה, בית קברות פה? יאללה, קדימה, צחקו, להמר. אתם יודעים? הקרחת של אחים המפחידה בנות. איזה מפחידה, זה הכי סקסי ככה. נשבע לך נדב, באות כמו דבורים לדבש. איזה דימויים, דרור. בחיים דבש, אה? אני בלי קרחת, עם חימו ישר לכבד, ואף אחד לא סופרת אותי. זה בגלל שאתה סטלן. אבא שלך סטלן. תלמדו, תלמדו מאח שלכם. לפני הבקום עשיתי גלח, באותו סופה שבאתי 3. וואלה. וואלה. נדב, עוד פעם אני תופס אותך משחק עם הקלפים, אני גומר עליך. אין שום קלף. בא לי עם חולצה מכופתרת, אלק. אין שום דבר, הנה, תראה. יש למישהו כיוון? יאללה, כך. אבא דואג לך. יאללה, שחק, שחק. שחקו, נו. תראו, החוכמה זה לרמות בלי שירגישו. כן, כן. פרצוף תמים. תמים? איזה תמים? אתה עושה את הפרצוף הכי לא תמים שיש, ואז אתה בא הפוך על הפוך. די, די, זיינת את השכל, נו. מה הדבר הראשון שאתם עושים כשאתם יוצאים מזה? אם יוצאים, אתה מתכוון. יוצאים, יוצאים. טוב, עזבו אתכם, אני הדבר הראשון שאני עושה. אני נוסע לארגנטינה, לפטגוניה. משם נוסע לדלאס, מוצא איזה בת של מיליונר, מישהו עם מלא בארות נפט. כל היום סופר כסף. אני נוסע לפריז. כל לילה צרפתייה אחרת. כל לילה. יפה לך, דרור. אני עולה על יכטה, פרסט קלאס, מסביב לים התיכון. 5 קילו של קוק ומלא חשיש. מי בא איתי? חרא. עוד פעם חסרה לנו יד. מה אתם אומרים? יוצא נקי? אני שם 200, הוא יוצא נקי. גם אני. חזר. אני שם 400 שחזר. מה הבעיה? חזר, יעבור. אנחנו היינו כבר בבלגן הזה כבר, לא? אני מתגעגע לקרחת. נורית, התהי לנו ליד. יאללה. אני אנצח בשביל נדב. יאללה, בואי נראה אותך. אני מתחילה. הופה. יודעת לשחק. טוב, אני לא מתפלא בכלל. אחת שעובדת במקום כזה בטח יודעת כל מיני דברים. שתוק, תוק וצחק. שתי שביעיות. מקווה שנשאר לכם עוד קצת מהרפואי שלכם. בוא'נה, נורית, את פוקר פייסת? היית צריכה לעבוד בקרימינולוגית, לא באנקולוגית. נהיית פתאום משורר. יא זיים. נדב, יא בן של זונה. נורית פה במקומך. מה מנגלי אמר? כלום. נו. שחרר. מה הוא אמר? שתה. קופה יפה שמתם עליי. נו, ספר, אחי, כולנו בזבל הזה. ספר. הוא אמר שנשאר לי עוד חודשיים. מה? אמר שנשאר לי עוד חודשיים של הקרנות, ואז נראה. ו? ומקווים לטוב. מה זה? ניצחתי. והכל בזכותך, נדב. מגיע לך חצי. תראה, זה בזכותך.